בוקר טוב לכולם. אני לא יודע מה אני אספיק בעשר דקות, אבל אני חושב שאנחנו הצלחנו השנה את כל הנושא של מצב הבטיחות בדרכים לשנת 2015. יש לכם בתיקים שלכם, יש חוברת שלמה של 30 וכמה עמודים שאני אישית כתבתי אותה והגשנו אותה ב-31 לדצמבר בזמן אמת לכל שרי ממשלת ישראל וכל חברי הכנסת. ואני חושב שאפשר לראות בחוברת הזאת שאתה יכול לקבל תמונת מצב ממש בזמן אמת ב-31 לדצמבר. המצב של הבטיחות בדרכים ב-2015, דיבר על זה שמואל אבואב, אני לא רוצה, כיוון שיוריד עליו את הזמן, אני לא רוצה לחזור על הדברים האלה, זה נמצא בחוברת, אנחנו רובנו מכירים את כל הסיפור. אני רוצה ללכת קדימה. ומה שנראה הוא שיש היום הזדמנות לצעוד קדימה, גם עם גלעד ארדן וגם עם ישראל כץ. ואני רוצה להגיד לך, אבי, אין לך מה להתייאש, הדברים הכי פשוטים לוקחים 20-30 שנה להצליח. תסתכל את התשתיות, הדבר, אני נלחמתי על תשתיות 20 וכמה שנה, עד שהבינו, וזה כל כך פשוט. אני אגיד לך עוד דבר, אמרו שישראל מתייבשת, שאין מים. אנחנו המצאנו את ההתפלה, ואמרו לנו שישראל מתייבשת. היום אתה יודע מה הבעיה של המדינה? יש עודף של מים, לא יודעים מה לעשות. כי מאותו רגע שיש 600 מיליון מטר מעוקב של התפלה, גם יורדים גשמים כמה שצריך, כמה שלא צריך. ויש עכשיו עודף של מים. זאת אומרת, כל הדברים הפשוטים האלה לקחו 20 שנה עד שהם חלחלו. אני חושב שהדבר הכי גדול בכל הנושא של עמותת אור ירוק וכל המלחמה שלך זה שהכנסת את זה לתודעה, זה באג'נדה, זה כבר לא יעזור שום דבר. זה ייקח עוד שנה, עוד שנתיים, נהיה מתוסכלים כי אנחנו מפספסים אנשים שנהרגים לחינם, אבל אני חושב שאנחנו הולכים לכיוון שכבר אף אחד לא יכול לסגת ממנו, והכיוון הוא להגיע ליעד ולהגיע ליעד והסכים על זה גם ישראל כץ, זה להיות בין החמש המדינות הבטיחותיות בעולם ובאירופה, וזה אומר בעצם שאנחנו צריכים להפחית את מספר ההרוגים כמעט ב-60-70%. והיעד הזה אומץ על ידי מועצת הרשות, אומץ על ידי שר התחבורה והבטיחות בדרכים, אור ירוק ימצאו אותו, וממשלת ישראל אולי לא ימצא אותו רשמית, אבל היא ימצא אותו. וכל מה שצריך לעשות היום, זה כל הזמן להראות את היעד. תראו, בשנים האחרונות, אנחנו כולנו מכירים את המספרים, ושמואל הכירה אותם, אבל הדבר החשוב ביותר, אתם רואים את הירידה העצומה שהייתה בהרוגים לנשואה, ותזכרו, הקריטריון באמת, היחיד במדינת ישראל שהוא רלוונטי זה הרוגים לקילומטראז', כי אצלנו רמת המינוע מאוד נמוכה ואנחנו נגדל ברמת המינוע בצורה מאוד דרסטית, ל-4-4.5% בשנה מצבת כלי הרכב גדלה והקילומטראז' גדל בין 2-3% בשנה. אין מה לעשות, אנחנו צריכים לגדול לרמה של אירופה, ואם נצליח לעשות מערכת של הסעת המונים, אז אולי לעבודה ניסע, לא במכונית שלנו, ניסע ברכבת. אבל הקילומטראז' פה יגדל, ולכן אנחנו צריכים להתייחס להרוגים לקילומטר נסועה, ואתם יכולים לראות את הירידה הגדולה שהייתה פה, וכל הבעיה שיש לנו היום, זה שאתם רואים שבשנים האחרונות זה נתקע. אנחנו לא יורדים. לאן אנחנו צריכים לרדת? נורא פשוט. לרדת ל-3.7, אנחנו צריכים לרדת מאיפה שאמרנו, מ-6.6, שזה היה חריג, וכנראה אנחנו בסדר גודל של 6 הרוגים למיליארד קילומטר נסועה, אבל החמש בטיחותיות היום הם 3.7, והם ירדו לאט לאט לכיוון של 3.4. ואני בניתי תוכנית עכשיו 12 שנה יותר מאוחר מהתוכנית הלאומית, ואני אומר, בוא ניקח 10 שנים להגיע להיות בין החמש המדינות. אני יודע שזה קצת איתי, אבי אמר לי, למה 10 שנים? בוא נעשה את זה בשנה, שנתיים.
והחשש שלי, אם אנחנו נגיד בשנה, שנתיים, וזה לא יעמוד, יגידו שאנחנו הוזים. ולכן יש פה את הוויכוח כמה זמן זה ייקח. הלוואי וזה לא ייקח 10, זה ייקח 7, ייקח 6. אבל אם אנחנו מדברים על 10 שנים, אני רוצה להראות לכם טבלה אחת, שהטבלה הזאת תגיד לכם את הכל. במצב שאנחנו נמצאים היום, זה נראה עם המשאבים הדלים שנתנו, ואתם ראיתם על הניידות וראיתם על מוקדי סיכון, ראיתם את הכל, זה אומר שלא נצליח לרדת מתחת ל-6.2 הרוגים למיליארד קילומטר, כיוון שהנסועה גדלה כל שנה, זה מה שצפוי לנו. ב-2016 הערכה שלנו שזה ירד מ-355, מ-56 ירד ל-340 וכמה, אבל תראו מה הולך להיות. זה מספרים שאתה שומר על 6.2 הרוגים למיליארד קילומטר נסועה, וזה קורה כיוון שזה גדל ב-2.5% לשנה. תזכרו, הנסועה גדלה ב-2.5% לשנה, המצבת כלי הרכב גדלה ב-4.5%. עכשיו אמרנו, בוא נלך, נתכנס לחמש המדינות האירופאיות המובילות. זה אומר שאם היום אנחנו 6.2, אנחנו נרד לאט לאט בהדרגה ל-3.4. 6% ירידה בשנה. זה הרבה, אבל זה דבר שהוא סביר. ואם זה יקרה, ואם נצליח להתכנס להיות ריתם, להיות עם החמש המדינות האלה שתדעו שזה אנגליה, אירלנד, דנמרק, שוודיה ונורווגיה. אם נצליח לרדת לפה בעשר שנים, במקום 431 הרוגים, זה 233 הרוגים, כאשר אני מגדיל לכם את הנסועה. והדבר המצמרר הוא, שאתה בשנת 2025 חוסך 200 הרוגים בשנה, לעומת התוואי הרגיל. ועוד יותר מצמרר, שאם תצברו את כל העשר שנים האלה, 1,000 איש אנחנו חוסכים. אז זה דבר שאתה לא, הדעת לא מסוגלת להקל. זאת אומרת, יש פה 1,000 אנשים שאתה יכול להציל. בעשר שנים, אני מראה לך את התוואי. ואין פה שום דבר שהוא חלום או שזה איזשהו דבר לא הגיוני. אבל מה אני רוצה להראות? וזה הנקודה. כלכלה נטו. עכשיו תשכחו מכל הדברים. בשביל להגיע לזה, ואני יכול להוכיח שאפשר להגיע לזה, אתה צריך 660 מיליון שקל לשנה, זה אותם 550 מפורסמים, אבל המדד עלה מאז 12 שנה, וזה 660. 660 לשנה זה 6.6 מיליארד שקל. אתה חוסך בעשר שנים האלה, אתה חוסך 1,000 הרוגים, והחיסכון בעשר שנים האלה המצטבר הוא 25 מיליארד שקל, עלות כלכלית מינימלית שלא לוקחת בחשבון את הדברים שהביטוח לא משלם לך. רק מה שכאילו הביטוח משלם לך, כי הביטוח לא משלם את הכל, יש השתתפות עצמית. וזה בעצם 25 תוריד 6.6 שאתה משקיע, יוצא לך רווח נטו 18 מיליארד על השקעה של 6.6 18 מיליארד. אני לא חושב היום אפילו בדיור אתה יכול להשיג כאלה שיעורי תשואה. אין כזה דבר. ולכן מבחינה כלכלית הכי בנאלית שיכולה להיות, אתה שם 6.6, אוי, אני הלכתי מהר מדי, זה קופץ לי. אתה שם 6.6 מיליארד בעשר שנים, מקבל 18 מיליארד. שיעור תשואה, ועכשיו אפילו לא צריך לעשות לו ניתוחי רגישות. אתם יודעים מה? נניח שפספסתי ב-50%. אז זה לא 25, זה 12.5. עדיין יש לך 6. ולכן אני טוען שאנחנו צריכים להידבק לתוכנית כזאת, לבדוק אותה וללכת אליה. אני רוצה לתת בדקה שיש לי בעצם מה אפשר לעשות. אז אחד, הרשות עשתה, שאני הייתי יושב ראש הרשות, קנינו 100 ניידות למתנדבים בתנועה. אנחנו צריכים להגיע ל-450, שזה נבדק, ושוב פעם, אני לא אעלה אתכם איך, אבל קנינו 100 ניידות במשטרות המקומיות. היום יש 100 ניידות חדשות עם מתנדבים. אנחנו צריכים ללכת עכשיו לעוד 100 ניידות עם סטודנטים בתנועה. גם זה יש החלטה של מועצת הרשות.
אנחנו מדברים על מעברי חצייה. נהרגים במדינת ישראל, נהרגים בין 30-40% מההרוגים עם הולכי רגל, בעולם המפותח 20%. אתם יודעים מה? ומתחילים לדבר אתכם, תזכרו את התקנה החדשה. אני ישבתי ואני לא האמנתי שאני שומע. התקנה החדשה היא שאם ההולך רגל לא התחיל לרדת, אבל הוא רוצה לרדת, אתה צריך לעצור. עכשיו אמרתי, אני לא טייס F-15, אני אין לי חלוקת קשב כזאת שאני יכול לנסוע ב-40 קילומטר לשעה וגם לדעת מה הוא חושב לעשות את זה. אז מדינה פרימיטיבית כמו ארצות הברית אמרה, במקום לעשות את זה, אחרי שהם עשו את ה-F-15 ו-F-16, הם עשו מעבר חצייה רק להולכי רגל עם רמזור אדום. זאת אומרת, יכול להיות, או שאתה מגיע, אתה לוחץ ואחרי כמה זמן נותן לך, או בכלל נפח, אתה אפילו לא עושה כלום, הוא מגלה אותך. והיום, זה מה שמקובל היום בארצות הברית. עכשיו, לפי הסטטיסטיקה שלהם, של הרשות הלאומית האמריקאית, 70% אתה חוסך בנפגעים ובהרוגים. יש לנו 64 הרוגים לשנה שחצו את הכביש לא במעבר חצייה מרומזר. ואני טוען, אם אתה עושה כאלה, וואלה. ואם אתה לוקח את הרווח שיש לך מזה שאתה חוסך חיי אדם, ואתה יכול לחסוך 45 הרוגים לשנה, אם תעשה 20,000 מעברי חצייה, ואין במדינת ישראל 20,000, זה מאוזן כלכלית. זאת אומרת, יש לי תקציב, אם אני באמת חוסך 45 אנשים, לעשות 20,000 מעברי חצייה כאלה, שאתה בתור נהג לא תצטרך לחשוב אם הוא עובר או לא עובר. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, גם כן, שכבר הייתה החלטה. נכון שהשוליים בישראל הם לא תקניים, ונכון שצריך להפוך אותם ל3 מטר במקום ל2.5, ונכון, הכל נכון, אי אפשר לעשות את זה בו ביום. עד שיעשו שוליים תקניים, והשול יהיה נכון, זה ייקח הרבה מאוד זמן. מה שאתה יכול לעשות בינתיים, לעשות מכונית גרר. אם יש לך 450 ניידות, ואתה נתקעת בשוליים בגלל שקרה לך משהו, תוך 10 דקות צריכה להופיע ניידת, היא עומדת מאחוריך, שעומדת מאחוריך תאונות לא יהיו. יהיו פקקים, תאונות לא יהיו. ואז בעצם, שיהיה גרר על אותו כביש מהיר, ייקח את המכונית, יוציא אותה מעבר לכביש המהיר. זה בינתיים עד שיחליטו אם לעשות את השול, 3 מטר, 3.20 מטר, או להשאיר אותו 2.70. זה דבר שאף אחד לא מפריע לעשות. והדבר האחרון, תסלחי לי שעבר לי הזמן, אבל אורלי זה... זה אי אפשר לוותר. לטווח ארוך, זה חינוך והסברה, כי ברגע שאתה יודע מגיל צעיר, שכך למדת לנהוג ויש לך תורת הבטיחות בדרכים, עם תורת הנהיגה, אתה מתנהג אחרת. תראו, אנחנו לא כותפים פרחים. תזכרו, לימדו אותנו, הכניסו לנו, תחנו לנו את זה בראש. אף אחד לא כותף פרחים היום. אותו דבר היו צריכים לעשות, ואנחנו תקצבנו 40 מיליון שקל למשרד החינוך לתעודת בגרות. אז אמרו לנו, אתה מקשה על התלמיד. אמרנו, למה מקשה על התלמיד? בא משרד הרישוי ואמר, אם יהיה מבחן בגרות חיצוני בתורת הנהיגה והבטיחות בדרכים, והוא לא צריך לעשות עיוני, הוא פטור מעיוני, הוא הולך ישר לטסט. אחד לאחד. ומשרד החינוך אמר, לא. עכשיו אומר, אולי כן. אלה מהדברים, וזו הבעיה הכי קשה. הגוף הזה, הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים, שמטפלת בשישה משרדים, כל אחד אומר, תן את הכסף ותשתוק. והמסר הגדול ביותר, שהעביר עכשיו איתן כבל, שלוקחים כסף ישירות מהרשות ונותנים למשטרה, לא רציתי לקלקל את החגיגה. בשנת 2013, הרשות הלאומית הייתה נותנת עוד 39 מיליון שקל למשטרה לטיפול בניידות, שוטרים והכל, בלי שיהיה לה מילה להגיד. ואני הלכתי לאוצר ואמרתי, אני לא רוצה לתקן, אני לא רוצה להיות צינור, קחו את זה. תנו למשטרה, קחו את זה. ואם תקחו את זה, תנו למשטרה, תנו לרשות 3 מיליון. ככה, כאילו דמי תיווך. ולקחו ב-2013 39 מיליון שקל של הרשות ונתנו ישירות למשטרה. אתם יודעים איפה זה? אני לא יודע. אני לא יודע, הלך.
אז אני לא בטוח שעכשיו שאתם הולכים את ה-20 וכמה מיליון, תבדקו איפה זה יהיה. תודה רבה. תודה רבה.